יואו, איזה מזל שאת פה, את לא מאמינה מה קרה. תגידי לי, את התחרפנת לגמרי? מה? מה שלחת את נטלי אליו? מה, היא אמרה לך על זה משהו? לא התכוונתי לסבך גם אותך. כן, אבל סיבכת. את הבטחת לי. אני מצטערת, אבל תקשיבי, יש משהו הרבה יותר חשוב כרגע. לא מאמינה, מה חשבת שיקרה? לא חשבתי, אוקיי? עצבנה אותי, אני יודעת שהגזמתי, ואני אומרת לך, אני חייבת לספר לך משהו, את מקשיבה לי? מה? זה משהו שאני יכולה לספר רק לך, אוקיי? זה סודי ברמות. לא, אין מצב. אין מצב, אני גמרתי עם הסודות שלך. דינה, את יכולה לסתום רגע את הפה ולהקשיב לי? מה, נו? עומר אל-שריף, זוכרת אותו? הוא מת, לא. הוא נמצא עכשיו בתוך שיח בדשא. מה? איך הגופה שלו הגיעה לכאן? שום גופה, הוא חי, אני אומרת לך. הדוד שלו מנסה לרצוח אותו, ואם אנחנו לא נעזור לו, זה בדיוק מה שהולך לקרות. מה, מה את מסתכלת עליי ככה? תגידי לה, לי יש מצב שזה... כמו אז שראיתי מריק? אוקיי, רק שאלתי. אני מצטערת, זה כל מה שמצאתי. יו, תראי איך הוא אוכל. תראי, את יודעת שום דבר עברית, כן? אופס. היי. אני מצטער. לא אכלתי כבר יומיים. אני עומר. דינה. אז זה החבר שלך? מסתבר שהיה חבר שלי לא כל כך פנוי להקשיב לי כרגע. לא משנה. רגע, אתה רוצה להגיד לי שהלכת את כל הדרך מלוביה עד לכאן ברגל? אנחנו שכנים, לא? דינה, אסור שיגלו אותו. אם הדוד שלו ידע שהוא חי, הוא יהרוג אותו. אוקיי. טוב, אז מה נעשה? אפשר לחבי אותו בשיחים. לא יודעת. מה עם החדר של מרקוס? את גאון, זה רעיון מעולה. מי זה מרקוס? הוא היה איש תחזוקה שלנו, עזוב, סיפור ארוך. יאללה, בואו נלך. בואו, תחזרו בנו לשיחים. אולי אנחנו צריכים לפנות החממה? נו, באמת, אהוב, את מכירה את ההתראות האלו. הייתה פרצה בגדר, לואיס, היחידה לחיפוש מסתננים בדרך לכאן, והם סורקים את כל האזור. אהובה, מה יש למסתנן מנוביה לעשות דווקא בחממה? אתה שמעת על זה? את מה? אני שמעתי רעש מהשיחים. תרגעי, אהובה, זאת בטח איזו נוטריה שיצאה מהאגם להשתזף. בסדר, בסדר, אני אבדוק. הנה. אוי, לואיס, הם הגיעו, הם בכניסה. אולי הם ירצו לחקור את הנוטריה.